So the question was, do you really see this as a game with two halftimes? Because there was a very successful first halftime. What do you think about the second? So, excuse me. According to our response, yes, if we analyze the game, we do have two separate halftimes. The first time we were strong, then there was a big build-up. We nearly scored 3.3 versus 2 in the second halftime, but we really must analyze and see what we've done wrong. But I am very happy with the build-up in the first halftime. Thank you. שתי שאלות, רן, מחצית הראשונה, זאת הנבחרת ישראל שאתה רוצה לראות תחת ההדרכה שלך נגד כל יריבה? תשובה בגדול כן, אבל אם נראה טיפ יותר לעומק, גם אני חושב שגם בחצי הראשון אנחנו נשפר יותר את המעברים שלנו ואת הדיוק בחלק הקדמי. אסור לשכוח שבדקה 45, דקה מאוד מאוד קריטית במשחק, הפקענו גול ממש מנבדל של חצי מטר בבעיטה נייחת. אבל כן, ויש גם דקות במחצית השנייה, אחרי שנכנסו המחליפים והחלפנו את השיטה, גם משם אני יכול לקחת כמה דקות של לחץ, של חשיבה, של קומפקטיות. אנחנו הולכים לנתח את כל המשחק הזה. אנחנו ניקח מכל המשחק את הדברים הטובים, נעבוד עם החברה על הטעויות, אבל בסך הכל ראיתי השקעה גדולה מאוד של שחקנים, במיוחד שחקנים שאולי לא משחקים כל כך הרבה בתקופה האחרונה, איזה מאמץ היה ברמות האלה ובקצב הזה להישאר 90 דקות על המגרש, אז באמת כל הכבוד לשחקנים. So the first question, there's going to be two. The first question is the first half the Israel National League that you want to see? Is this the group that you're hoping to see in the future under your guidance? And the answer is yes, even though in the second half there were some proud moments too from players that usually don't appear as such. We have seen a lot of input, a lot of work, a lot of effort put into the game. Even in the 45th minute, which is a very critical moment, there was an offside of half a meter. So basically yes, but we do have to go on and analyze what we did. שאלה בבקשה לשוער ריאון גרפי, הדף פנדל בצורה מרשימה, היה לך התלבטות כל השבוע עם איזה שוער ללכת ובחרת בו, איזה מין זריקה של ביטחון זה נותן לך, זריקת עידוד, שאתה יודע שאתה יכול בכינוס הזה לפחות לסמוך עליו במאת האחוזים, גם לקראת איטליה, ואולי גם איזושהי כאב ראש לקראת המשך המשחקים בליגת האומות? אני באמת, אני לא רוצה, אתה יודע, להצטנע בצורה קצת שקופה, אבל כל הקרדיט מגיע לו, ליואב, שגם במשחק הזה ידע לשמור על ריכוז, ידע לשמור על... אבל אני חושב שהוא הגיע בזמן המתאים ובגיל המתאים, ואני חושב שהוא שוער יוצא מן הכלל, בגלל זה בחרתי אותו, לא בחרתי אותו בגלל שום סיבה אחרת. ברמה האישית, הרבה מאוד שחקנים, אני אקח את הדברים הטובים ואני אשב איתם על הדברים שאני חושב שהם צריכים לתקן, אבל ברמה האישית, הרבה מאוד שחקנים עשו דברים יוצאים מן הכלל במשחק הזה. אני ארצה מאוד מאוד לקחת את זה ולחזק אותם, ובעיקר להאריך את הדקות ששמרנו על ריכוז. About the great goalie who was able to fend off a penalty, what do you think about his performance? Is this the kind of performance you're hoping to have against Italy and in the future as well? And the response is, let's not pretend to be modest. This was all the goalie's work. We're very, very proud. But all the other players as well had moments when they were excellent. And I do want to sit with them and analyze these moments and see how I can improve and have more of these in the future. קצת הולכת שולל את סגיב, דקה 58 אמרת לו עוד 20 דקות. אמר לך כן, עברו 20 דקות אמרת לו עוד 10. זה היה כל כך חשוב? א', כן, בעקבות הפציעה של אלי דסה זה הפך לחשיבות, וב' סגיב לפי דעתי היה לו משחק יוצא מן הכלל, באמת, ואני צריך לעבוד קצת על הפסיכולוגיה של השחקנים. אני רק רוצה, I just want to remind here, אני רק רוצה להעביר פה, שנבחרת בלגיה הייתה טובה יותר, זה ברור, בלי שום ספק, שיחקנו נבחרת ברמה גבוהה מאוד, רמת ההתנגדות היא הייתה מדהימה מבחינתנו, האינטנסיביות של הבלגים, אבל במשך מחצית אחת מתחנו אותם יפה, אנחנו נדאג להאריך את הדקות האלה. So you kind of misled Sagiv in the game. First you told him 20 more minutes, and then after 20 minutes he said another 10 minutes. Was he so important in the game? Yes, because of the injury we've seen it was important, but we have to make this perfectly clear. The Belgian team played better and they were really great, even though we gave them quite a fight in the first half, but they really were very good and we're hoping to improve. עומרי, אומר רן שאתם תלמדו מהטעויות ותנסו
השאלה אם השיפור הזה יכול לעזור גם במשחק הבא שזה מול איטליה שניצחה את צרפת 3-1. זה לא מתסכל שגם אם אתם ממש תשתפרו, יכול להיות שזה לא יספיק לכם מול נבחרות כאלה, בסדר גודל הזה. אני חושב שהמטרה גם עכשיו בנבחרת, ואנחנו אמרנו את זה, אנחנו רוצים ליצור פה איזושהי דרך ולהשתפר כל הזמן ממשחק למשחק, ובסופו של דבר אנחנו מתמודדים בבית הזה מול הנבחרות הכי טובות בעולם, אם זה היום היה מול בלגיה וזה יהיה מול איטליה, אבל כל הזמן אנחנו נרצה לראות את הדרך שבעצם הצוות ורן רוצה להעביר לנו, ולהראות את זה על המגרש, אם זה שחקנים בפן האישי, אבל קודם כל בתור נבחרת צריכה להראות את זה כל הזמן שיפור צעד אחרי צעד, ושאתה בסוף מתמודד מול הנבחרות הכי טובות בעולם, אז אתה יודע, אני חושב שאם אנחנו יכולים להראות דברים, ובטח כמו שראינו במחצית הראשונה, ולעשות את זה כל פעם עוד צעד ויותר, אז אני חושב שזו ההתמודדות הכי טובה. So a question to Omri. The coach spoke about mistakes and improvement. What do you think? You're going up against Italy soon, who beat France, who beat against France. So do you think, how are you looking at the fact that it doesn't matter how much you improve, you still might not be able to win against such teams? And the answer was, our goal is to continue improving from game to game. Just like the coach said, we had a pretty good first half time now, and really is, our goal is to continue improving, and we will get there. צטק אלה... באימון משהו. אדר? עומרי, אתה משחק בבלגיה, כמה היה חשוב לך להראות משחק טוב? כי גם הבלגים צופים בך הערב. אתה יודע, אני תמיד רוצה לתת משחק טוב, לא משנה מול מי אני משחק, אם זה מול בלגיה או אם זה מול איטליה, זה באמת לא משנה. רציתי לבוא היום, אתה יודע, קודם כל לעזור לנבחרת וכמובן גם להראות עצמי, אבל קודם כל באמת להיות שחקן שעוזר קודם כל לנבחרת. So a question was to Omri. How do you think about your performance tonight? You do play in Belgium, and the Belgians are watching tonight too. And it was, the way I was looking at it, was kind of came here to strengthen the Israeli National League. And of course, the goal is always to play my best, regardless of whether Israel or Belgium is working. But naturally, I show myself too at these games. רן, שאלה, אימנת את נבחרת קפריסין, היית כבר במעמד הזה? זה היה מיוחד עבורך היום לייצג את נבחרת ישראל, משחק רשמי, אמיתי, להיות המאמן של נבחרת ישראל? התשובה בוודאות כן, אבל זה היה מזווית אחרת לגמרי. זה היה מזווית שאנחנו מגיעים מתקופה אחת הקשות של העם שלנו. אנחנו חלק מהעם הזה, ואני מרגיש את זה גם בנבחרת. באמת רצינו לשמח גם את הסביבה, וגם את המשפחות שלנו, וגם את האנשים שמסתכלים עלינו במדינת ישראל. יש לי תקוות גדולות כלפי הנבחרת שלנו. שאלת את אומרים, זה יספיק נגד איטליה, ולפעמים גם אם תהיה טוב, זה לא יספיק, זה יספיק, זה יגיע לזה. אני חושב שגם לנו יש מקום להשתפר, ואני מבטיח שהנבחרת שלנו תשתפר, אני מבטיח את זה. Last question for the second. Yeah, so quickly, the question is, you've been in this position before, you were the coach of Cyprus earlier on. Does this feel different? And the answer was, of course, I'm delighted to coach the Israeli team, but this is a completely different angle here. Our nation is going through a very, very difficult period. We feel it on the team as well. And basically, our goal is to make our families happy, make ourselves happy. And you were asking about Italy earlier. Yes, it does matter how much we improve, and eventually we will get to beating other teams as well. Question for the Israeli press. בכל זאת צריך שאלה אחת שלילית, כי אנחנו תקשורת. אז היו דברים, השער שלנו נבע אחרי 2 דקות של לחץ רציף עליהם, וגרמנו להם לטעות גם אם זה היה שער עצמי. אבל בסוף, אני 30 שנה מסקר את הנבחרת, ששמים עלינו המון לחץ פיזי על מרכז ההגנה, הטעויות קורות, וזה לא אחריות של מאמן נבחרת בכלל, אבל איך מתמודדים עם דבר כזה? זה אחריות רק של מאמן נבחרת, ואני רוצה להגיד לך שבאנו פה לא לדבר על מה היה 30 שנה אחורה, אלא איך לתקן את זה קדימה. אני יכול להגיד לך רק דבר אחד, זה המשחק הראשון הרשמי שלנו. אין ספק שאתם גם תצטרכו להתאפק, ואני מקבל את הביקורת לחלוטין, דרך אגב, יש ביקורת גם על המשחק הזה. תצטרכו להתאפק, לראות את זה לאורך זמן, זה לא יהיה מספיק לראות משחק 1 או 2 או 3. תראו אני מאמין שנראה את השיפור לאורך זמן, וגם ב3 ימים האלה שנשב על וידאו ונשב לערוך, יהיה שיפור בפרמטרים מסוימים בנבחרת.
ודיברנו על זה שאנחנו נרצה לאמן אותם כמו קבוצה, אנחנו נהיה איתם בקשר גם בתקופה הזאת, אנחנו לא ניתן חופש בעניין הזה, אנחנו באמת נרצה לבנות נבחרת שהיא קבוצת כדורגל. So the question, we must have a negative question that we are representing the media here. So the question is, every time apparently that there is pressure on our midfield, things go wrong, not necessarily the coach's responsibility. Yes, it is. Everything is the coach's responsibility. And again, I would like to emphasize that we will sit down with each and every player and see how we can improve. I'm asking everyone here not to look at this game as a sole thing, but look at it in the long run to see what kind of improvements we're making along the way. Mr. Gellerman, you were playing in defense. We in Belgium were very surprised about that. How do you feel about that? Yeah, in Ghent I play another role and it's okay. They need different Omri than the national team needed, so it's okay. I have quality that I can play both of the positions, so I think for me it's good, and where the coach want to put me on the field, so I will be ready in any situation. It is completely different. Defending or Yeah, it's kind of different, but like I said, when I come back to Ghent, they will need one Omri that playing more in midfield and go to the box. And today it was in the national team, and when I play defense, and it's okay. I'm ready. Like I said, I'm ready for any situation. This was an emergency when I play as a central defender. Usually we're going to play in the front. But it's you that make the mistake, because he started in Maccabi Netanya as a central defender. but we never saw Yeah, but you push in front. I didn't push in front. Any Okay. more questions? Thank you, guys. Thank you very much.